התואר מיועד למנהלים בספורט, שהם פשוט רוצים לקבל כלים בניהול ספורט. זה מיועד לכאלה שיש להם גם ניסיון ניהולי, פיקודי, הם לא מגיעים מהספורט, אבל הם רוצים לעשות שינוי קריירה בגיל מסוים ולהיכנס לניהול ספורט. זה גם מיועד ליזמים, אותם יזמים שרוצים לפתח דברים טכנולוגית, קהילתית, חינוכית, חברתית. וזה גם מיועד לכאלה שפשוט אוהבים ספורט. ואז הם אומרים, אני יכול גם ללמוד מנהל עסקים וגם ללמוד את זה במשהו שאני אוהב. איזה יופי. חיפשתי הרבה מאוד זמן מה ללמוד לתואר שני. ולא מצאתי שום דבר שיתחבר בדיוק בדיוק למה שאני עושה. וכשראיתי את הפרסום של התואר הזה, ככה בתחושת בטן מיד יצרתי קשר, התחלתי, וזה פשוט הייתה בדיוק הנישה שחיפשתי, בדיוק המקום שנתן לי את הכלים בכל מה שקשור לניהול ספורט, בשביל לקדם את עצמי ולהצליח יותר במה שאני עושה. הלימודים נחלקים לשניים. יש את לימודי הליבה, ששם לומדים אסטרטגיה, ניהול מסע ומתן, ניהול פיננסי. זאת הפלטפורמה הבסיסית של מנהל עסקים. ויש את החלק של לימודי ההתמחות. בלימודי ההתמחות הם לומדים את תעשיית הספורט, שיווק ופיתוח עסקי בספורט וכן הלאה. כשהרכיב המרכזי בלימודי הליבה זה הפרקטיקום או פרויקט הגמר. בפרקטיקום הם בעצם הולכים לשטח כדי לחוות מקרוב מה זה אומר ניהול בכיר בספורט. הכלים שרכשתי בתואר זה לשלב בין התיאוריות לבין השטח. הרגשתי שהתואר מדבר על יזמות, על טכנולוגיה, על מודלים ניהוליים, על שיווק, שזה דברים שאני מתעסק בהם ביום-יום. הרגשתי שאני הופך למנהל יותר טוב, שאני משפיע על העובדים שלי בצורה יותר טובה. הנטוורק בתוכנית זה דבר מאוד חשוב. בעצם נמצאים בכיתה אנשים שמגיעים לספורט מזוויות שונות, וזה מאוד יפה כמרצה להסתכל על החיבורים שמתבצעים ביניהם, שביחד מובילים אותם למיזמים חדשים ולפעילות חדשות, כתוצאה מהיכרות ושיתוף הפעולה שנרקם במהלך השנה. הגענו לקמפוס שהוא לא נראה כמו קמפוס, כמו בית ספר למעשה. זה היה כמו לנהל דיאלוג עם הנושא, של לנהל בספורט, עם החברים שאיתך, ולעבור את התהליך הזה כמסע ביחד. מה שמיוחד בתוכנית, שאנחנו התוכנית היחידה. אנחנו בעצם המוסד האקדמי היחידי שמציע תואר שני במנהל עסקים עם התמחות בניהול ספורט. בעצם הבוגר מקבל שתי תעודות. תעודת MBA שאיתה הוא יכול להמשיך ולעשות דברים שלא קשורים בספורט אם ירצה בכך, ותעודה ייחודית בניהול ספורט ברמה של תואר שני. והתואר הזה נתן לי את הכלים מהתפקיד שלי לראות איך אני יכולה להצליח להשפיע על מקום העבודה שלי, על המערכת, מרמת המקרו לרמת המיקרו, ולהתפתח בעצמי בתוך המערכת, בתוך התפקיד שלי. ליצור, ליזום, לשווק יותר טוב את עצמי ואת העבודה שלי ואת המקום שבו אני נמצאת. אני גדלתי והתפתחתי בעולם הספורט, אני מכיר אותו מצוין, ועדיין הכלים שרכשתי בתואר עזרו לי להפוך אותי למנהל טוב יותר.